עשיתי מספיק מיינינג להיום כבר, אני אחזור לבית שלי, אני אנוח לי קצת. ורגע, מה? מי שם לי אריה חמוד בתוך החדר? שלום לך. אוקיי, תחזור לחדר. אז בסרטון של היום אני הולך לפגוש את החיות הכי חמודות שיש במיינקראפט, לקנות להם אוכל, לשים להם אוהל, ואפילו לקחת אותם לבית החולים. אז לפני שנתחיל, תשאירו בלייק ותירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. ועכשיו בואו נמשיך בסרטון. אני אשים את החומרים שלי עוד ש... רגע, מה? פט קוינס, אני אקח את זה. בואו נשים פה את הדברים שלי, אני אקח רק את הטורצ'ים ואת הפיקקס. אוקיי, אני אצא בחוץ. שלום לך, דורל. שלום לך. היום אתה הולך לקנות חיות סופר חמודות. נחמד. קח את הכסף הזה ותטפל בהם כמו שצריך, כן? בהצלחה. אוקיי, אני מניח שזה מה שזה אומר. תודה, ביי. אוקיי, איש המוזר הזה הביא לי הרגע קוינס ו... יש פה... ג'ירפה חמודה, וואו. אוקיי, תסתכלו עליה, תסתכלו על העיניים שלה. בחיים לא ראיתי ג'ירפה כזאת במיינקראפט, ואני בטוח שגם אתם לא. יש לנו פה עוד צ'סט, עם עוד קוינס, תודה רבה. זה סנאי? תסתכלו על הסנאי החמוד הזה. אבל הקטע שאני לא יכול ממש לקחת אותו. לפי מה שהבנתי, אמורים להיות פה דברים בחנות, אז בואו נראה מה קורה פה. פט סלר, אוקיי. הוא מוכר פה חיות. אני יכול לקנות עכשיו איזה חיה שאני רוצה. יש לנו פה ממש הרבה... יש לנו פה! טוקי! אוקיי, אני לקחתי אותו. יש לנו פה פיל. פיל זאת חיה חמודה? ממתי? היא גדולה כזאת. לא נראה לי שפיל היא חיה כזאת חמודה. יש לנו פה קוסמטיק סלר, אביזרים, אוקיי, בואו ניקח את זה. פשוט בואו ניקח מפה כל מיני דברים, ונראה מה אנחנו יכולים לעשות איתם. אוקיי, ויש לנו פה פט סטאף סלר. אוקיי, בואו נראה מה אנחנו יכולים לקנות ממנו. יש לנו פה מיטה. אוקיי, למה לא? יש לנו פה פיקאפטול, ניקח גם אותו. ובואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם החיות שקנינו הרגע. אז יש לנו פה אלפנט וטוקי. אוקיי, אז הפיל הזה יותר חמוד מהפיל שאני מכיר. קצת לוקח את הטוקי. אוקיי, אז אני מניח שאני צריך להאכיל אותם. אין לי ממש איך לקחת אותם או לעשות איתם משהו. אז אני צריך למצוא פה חנות אוכל. אז כן, תחכו לי פה. רגע, מה? יש לנו פה קוף. איזה חמוד הוא! לאן הוא הולך? אוקיי, אני רואה שיש לנו פה דוקטור, אז אני מניח שזה בית חולים. יש שם עוד חיה? מה זה? יש לנו פה כלב! וואו, כזה חמוד! וקטן, הרבה יותר מהוולף שיש במיינקראפט. יש לנו פה אשכרה גם דוב. הם לקחו חיות בר והפכו אותם לחיות חמודות. זה מטורף. מה זה פה? אני מניח שפה מטפלים בחיות או משהו. יש לנו פה רקון? יש לנו פה אשכרה רקון. הוא גם כזה קטן, וגם... לא רק שהוא קטן, הוא גם חמוד. אוקיי, אז מה זה פה? פוד שופ. יש לנו פה חנות אוכל, בדיוק מה שהייתי צריך. ורגע, מה? יש פה גם צו! וואו, רק התחלנו וכל כך הרבה חיות. אוקיי, אז בואו נראה מה אנחנו יכולים לקנות פה. אנחנו בעצם רוצים אוכל לטוקי ולפיל. אז מה הם אוכלים? אוקיי, אז יש לנו פה בשר ויש לנו פה חסה שכתוב שזה לפיל. בואו ניקח קצת חסה. זה לרקון, לסנאי, וזה גם לטוקי. אוקיי, אני אקח את זה. מה זה? דוג פוד. אוקיי, אני חד משמעית רוצה שיהיה לי איזה כלב סופר חמוד. יש לנו פה בננה, אני אקח את זה לקוף. ויש לנו פה גם במבוק, שאני אקח אותו כי אני מאוד רוצה שיהיה לנו פנדה. אנחנו גם צריכים אוכל לעצמנו, הוא מוכר איזה אוכל? הוא מוכר איזה אוכל גם לבני אדם? לא נראה ככה. אולי יש פה איזה חנות אחרת שמוכרים בה משקאות או אוכל? הנה, מה זה? דרינק שופ, אוקיי. אני יכול לקבל את זה, בוא נראה אם יש שם איזה משקה בשבילי. יש לנו פה את המוכר, מה אתה מוכר? יש לך פה אחלה דברים. אני אקנה את המילקשייק הזה. מה עוד יש לך פה? בננה ג'וס. אוקיי, אני אקח מיץ בננות. יש פה את זה, שאין לי מושג מה זה, אבל אני אקח את זה. עכשיו בואו ניתן כמה משקאות, בואו ניתן את זה. אוקיי, זה היה ממש מרענן. בואו ניקח פה עכשיו את האוכל, ובואו נחפש את הפיל ואת הטוקי שלי. אוקיי, אז הנה אנחנו פה עם האוכל. בואו נאכיל אותך. הוא רוצה עוד פעם יותר מזה. איפה הפיל? פיל? אוקיי, הפיל אוהב אותי, אני לא מאמין. אני יכול לקחת אותו עכשיו בעצם עם הפיקאפטול? כן. ואיך אני מוריד אותו? אוקיי, עם שיפט קליק. אוקיי. לכן אנחנו צריכים להביא עוד אגוזים, אז בואו נלך להביא לו. אוקיי, אז טוקי, אנחנו עכשיו הבאנו לך הפעם יותר אגוזים. בוא נראה אם אתה תאהב אותי. אוקיי, כן, אשכרה לכם טוקי כמו הטוקי של החולצה שלי. הם לא בדיוק באותו צבע. אבל בוא נראה, אותו אני יכול להרים? אני כרגע אשכרה מרים טוקי. אוקיי, אז קנינו גם אססוריז. בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות איתם. אז בוא נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם האססוריז. אני יכול בעצם להביא להם?
יש לנו כרגע טוקי ופיל הרבה יותר חמודים, תסתכלו עליו עם הכובע הזה, הוא כזה מתוק. יש לנו פה גם מיטה, נשים אותה כאן אני מניח, ומה הם יכולים עכשיו בעצם לישון? איך זה עובד? אני יכול לשים אותו פה או משהו? אוקיי, נראה שהוא לא ממש רוצה לישון. אוקיי, אז בואו נלך לחפש לנו בינתיים עוד כמה חיות חמודות, וננסה להאכיל אותם. יש לנו פה את הסנאי הזה שאני מניח שאנחנו יכולים להביא לו אגוז. נראה, הוא חד משמעית שלנו, אין לנו פה ממש אססוריז להביא לו, אז בואו נלך לקנות לו. אני כרגע מחזיק סנאי בידיים וזה כזה חמוד. בואו נלך פה לחנות ונקנה לו איזה אססוריז. בואו נקנה לו את המשקפיים המגניבות האלה. עכשיו איפה הוא? אומייגה, תסתכלו עליו. יש לו משקפיים כאלה חמודות. בואו נראה איזה עוד חיות חמודות יש לנו פה. מה זה? תן לו גלולה מעל הראש, אני חושב שאני יודע מה זה אומר. הפיל הזה צריך טיפול מיידי אצל הווטרינר. בואו ניקח אותו. דוקטור, תציל לנו את הפיל בבקשה, זה אמרג'נסי. דוקטור החמוד מטפל בפיל החמוד. מגניב ביותר. והנה, הוא הגיע, אז הוא רוצה לישון. ניקח אותו עוד רגע למיטה. גם קיבלנו על זה קוינס, זה טוב. בוא אני אקח אותך למיטה כדי שתישן. ותוך כדי שתישן אני אחפש לנו עוד כמה חיות. בינתיים איפה הסנאי? אולי הוא גם רוצה איזה משהו? לא נראה שהוא רוצה משהו. בואו נקנה מפה, יש לנו פה היפופוטם. אני רוצה לראות איך זה נראה. יש לנו פה חתול, גם אותו אני רוצה לראות. יש לנו את המונקי, שאנחנו ניקח אותו גם, כי יש לנו את הבננות להאכיל אותו. ובואו ניקח גם כלב, כי למה לא? אוקיי, אז בואו נלך לראות איך זה נראה. הוא עוד פעם צריך ללכת לבית חולים. בואו נחזיר אותו לשם, יש שם בינתיים עם הדוקטור. אוקיי, אז תטפל בו, אני בינתיים בודק חיות חדשות. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו, יש לנו פה חתול. וואו, אין לנו ממש אוכל להאכיל אותו, אז עוד רגע אנחנו נקנה, ויש לנו פה גם את ההיפופוטם. אוקיי, שימו לב לזה, הוא די דומה לפיל. מה הוא רוצה? הוא רוצה מקלחת. אוקיי, יש פה מקלחת לקנות, אני לא ממש ראיתי. אני חושב שבדברים יש לנו פה מקלחת. אוקיי, כן, יש לנו פה אשכרה רד שאוור, שזה מקלחת אדומה, אז בואו נקנה את זה. בואו נשים לו את זה כאן, כל המקלחת. היה, קניתי את המקלחת, ראיתי עוד משהו. מה הוא רוצה? אוכל? אני לא יודע ממש מה זה אומר. אין לי מושג. אוקיי, אז פה ליד המקלחת אני ראיתי גם את זה, שזה בעצם אוהלים. בואו נקנה לנו פה אוהל אדום. רגע, מה טוקי רוצה? נראה לי שהוא רוצה שנרים אותו. בואו ננסה. לא. מה הוא רוצה? אין לי מושג מה זה אומר. זה לא אוכל, זה לא לישון, אין לי מושג מה זה אומר. סליחה, טוקי. בואו נראה את הכלב שקנינו. בואו נאכיל אותו. אוקיי, אשכרה יש לנו כרגע כלב, אבל בואו נקנה עוד אססוריז. כי למה לא? אנחנו יכולים. בואו נקנה את זה. בואו נשים את זה לכלב שלנו. קח משקפיים. הוא כזה מתוק. תראו איזה חמוד הוא. הוא אפילו הרבה יותר חמוד מהקודם. בואו נשים את האוהל. בואו נראה מה עוד אנחנו יכולים לעשות. יש לנו פה גם את המונקי. בואו נאכיל אותו בבננות. הנה הוא שלנו. ויש לנו כרגע אוסף של חיות חמודות. אותך, בואו ניקח לבית חולים. יש גם את החתול שלנו פה. בואו נלך לקנות עוד אוכל ונראה עוד כמה חיות אנחנו יכולים לקנות. יש לנו פה עוד משהו שנראה כמו טוקי. בואו נאכיל אותו. אוקיי, הוא שלנו. בואו פשוט נשתלט פה על כל החיות. יש לנו פה גם את אריה, שהיה כתוב שהוא אוכל בשר, אז נביא לו, הוא שלנו. יש לנו פה גם את הטיגריס הזה, יש לנו פה ג'ירפה, אמר שהיא אוכלת את הגרס הזה. אוקיי, שלנו. אוקיי, שימו לב כמה חיות חמודות יש לנו. מה אתה רוצה? אתה רוצה לבית חולים? אוקיי, קדימה, בואו ניקח אותו. יש לנו היפו, מה הוא אוכל? אין לי מושג מה הוא אוכל. אני חושב שהוא אוכל גם דשא, אבל אין לנו פה, אז לא נורא. יש לנו פה את האוכל החתולים שקנינו, שזה הפיש. עכשיו, איפה החתול שהיה פה? אני לא ממש מוצא את החתול, אבל אנחנו תמיד יכולים ללכת לקנות. יש לנו פה את הכבשה, מה היא אוכלת? לא ממש יודע מה היא אוכלת, אבל אנחנו כרגע בדרכנו לחנות. ובואו נקנה לנו חתול. הנה החתול. בואו נקנה גם עוד איזה חיה חמודה שיש לנו פה, בואו נראה. ובואו נקנה גם יוניקורן, כי למה לא? אוקיי, אז בואו נשים פה את החתול ונביא לו דגים. אוקיי, הוא אוהב אותנו, ויש פה גם את היוניקורן. אני מניח שאנחנו צריכים להביא לו את הריינבו קנדי. אוקיי, הוא גם שלנו עכשיו. אנחנו השתלטנו על כמעט כל החיות. בואו נראה איזה עוד חיות אנחנו צריכים לפגוש היום. אוקיי, אז קניתי עוד כמה חיות שעוד לא פגשנו היום. נראה שכולם פה רוצים איזה משהו שאין לי מושג מה זה. הוא רוצה לאכול, בואו נביא לו לאכול. כי הוא לא רוצה לאכול בצורה כזאת. בואו נראה עוד אנחנו יכולים לקנות פה, אולי יש משהו שפספסנו. כן, יש לנו פה צלחות לחיות שלנו, בואו נקנה פה. כמו שראיתם באינבנטורי שלי, קניתי פה עוד כמה חיות חדשות. בואו נשים לו רק פה את האוכל. הנה, הוא רוצה לאכול. אתה מוזמן לבוא. אוקיי, בזמן שהוא אוכל, בואו נראה את החיות החדשות שקנינו. יש לנו פה דיינזור, שזה דיינזור. ונראה שהוא אוכל בשר. יש לנו פה גם סנייק, שזה נחש. אוקיי, הוא די מפחיד, אוקיי? אפילו שאנחנו במשחק של חיות חמודות, אני לא יודעת. תכתבו לי בתגובות איזה חיה הכי חמודה לדעתכם. יש לנו פה דרגון, שזה בעצם דרקון. גם הוא, אני מניח שהוא אוכל בשר. יש לנו פה גם תנין. גם הוא כנראה אוכל בשר.
יש לנו פה וולף, יש לנו פה גם פינגווין, וואו, תסתכלו עליו, תמיד רציתי שיהיה פינגווינים במיינקראפט. יש לנו גם פנדה, היא ממש חמודה. יש לנו פה גם קרוט שקנינו את זה בשביל הפיג, בואו נשים אותו עכשיו, הוא לא ממש, הוא רוצה עוד, אבל אין לנו, אבל זה לא כזה נורא. יש לנו פה רביט, שהוא אוכל גם גזר, שהרגע הבאנו את הכל לפיג. זהו, כן, אנחנו אשכרה השתלטנו על כל החיות החמודות שיש במיינקראפט. חבר'ה, תכתבו לי בתגובות איזה חיה אתם הייתם רוצים שתיכנס למיינקראפט ואיזה חיה אתם הכי אהבתם פה. אם נהנתם, תשאירו בלייק, תרשמו לערוץ ותפעילו את כפתור הפעמון אם אתם רוצים להישאר מותקנים. תיכנסו לשרת הדיסקורד, יש אליו קישור בתיאור הסרטון. תיכנסו לשרת הדיסקורד של טריה, גם אליו יש קישור בתיאור הסרטון. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי!